אתה כרגע בגלל שלא היית קרוב לבית, עד 100 מטר, לא לצורך שמעת את הכנס מהאוכל, אבל הייתי קרוב מהמטר. לצורך חיוני, אתה יודע למה זה? ללכת לקנות אוכל, מזון, כל מה שצריך. אני מודה לך עכשיו שאתה מקבל דוח על סך 5,000 שקל, כי אתה היית בהתקהלות של יותר מ-10 אנשים, עכשיו זה הדוח.